כל דבר שאנחנו לא יודעים איך להתנהג בו, אנחנו הולכים ושואלים את ההולוגרמה של נשיא המדינה לשעבר, שמעון פרס. שלום לך, אדוני. רגשנות. הנה. טכנולוגיה. וואו. גירוש שדים כבישה במלח. זה איכותי יותר, אני בלי. לוגן רוי. אתה רואה, נכון, טנץ? קנדל רוי. קנדל רוי ולוגן רוי. שיוון. שיוון. שיוון פרס. נכון, שיוון, נכון, שיוון פרס. שלום. מניטרק. הנה, הנה. יש לי כמה שאלות בנושא פוליטיקה. מניטרק, אני אומר. סליחה. עם השיר גריינדר. מת הדיביטי. כן, אתה רוצה לפתוח בזה? בסדר. מה זו? צועת השברים לא, הזו. לא, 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 לא. זה נשמע כאילו מישהו הלחין טיפול המרה. לא, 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 לא. מה לידי ביטי ולגריינדר? זה לא קשור. היה לה פעם גריינדר? זה לא קשור אם היה לה או לא היה לה. היא גרפה פעם לארד באטרף? אתה לא יודע ואתה לא צריך לדעת. די לכתוב על דברים שאת לא מבינה בהם. טוב. זה כמו שתכתבי שיר על התמודדות עם גיל הבלוט, יאו אלוהים! כן, ברור. רוקדת שם עם שלושה דרג קווינס, שזה, מה, או שלוש, ומספרת שדית תפסה את דוד נכון, חזק עד יום שבת. זה מופיע בשיר באמת, נכון. את סטרייטית מהוד השרון. אתה לא יודע. את אינך הומוסקסואל. טוב, אבל עוד נושאים חשובים שרציתי לדבר איתך. במקסימום נתת פעם נשיקה לחברה על הפה אחרי בריזר אחד. לכאורה. ואז באמצע השיר. היא אומרת, כן. לטבול את הביסקוויט. נכון. לטבול את הביסקוויט. כן, כן. סיריוס לידי. זה שיר או שיחת מלתחות בביסלח. לא. מי אומר לטבול את הביסקוויט היום? זה הפוך על הפוך כזה. ואמא שחררי את הסלנג. זה מזכיר לי. כשאימי התחילה להגיד מזניב. אמך הערבייה. על הירחמו. כן. בכלל. נשבר הפינוס משירי הגאווה של כל הסטרייטיות הללו. לא. חבורה של הבלות. לא צריך, לא, אתה מגזים. תפסיקו להלחין משהו בשתי שניות ולזרוק פנימה כמה וולג' ואוכתי ווייז'ה. נכון. ולחשוב שהגייז יאכלו את זה. הם יאכלו. גם הם אוהבים מוזיקה טובה, אתן יודעות. מה אתן חושבות? שמנכ״ל גיי ישמע את השיר גאווה שלך? הוא שומע אלון עדר כרגע. די פאק! טוב, יש גם אבל נושאים אחרים. זה כאילו רגע לפני המצעד כל הזמרות נזכרות שפעם הם פגשו הומו באוטובוס, אז הן חברות של הקהילה. כולנו חברים של הקהילה. שער השנה זה קח אותי יוסי דלוקה עליך שלומי מאוהבת בחנתי. פתאום ביוני כולה נוחצ'ות. פאק מי פייס! לא, לא צריך להגזים. אדוני אבל... ואיפה? לעזאזל, ידידי וידידי. כן, תודה. צילמתם את הקליפ. זה נראה כמו בר ביליארד בקריות. וזה בסדר גמור. אני מניאק אם זה לא מקום שמחממים בו עד אימה מבמיקרו. לא, לא, לא. אדוני ההולוגרמה, אתה לא מניאק. והפזמון המזרחי. מה? תשמעי, ידידי. ההולוגרמה פונה עכשיו לדיביטי. לא קראתי את עבודת השורשים שלך, אבל נראה לי שהרבה יותר מתאים לך לבצע בפזמון שיר עם רומני. לא, לא אפשר להשתגע. לא, ברור שאפשר, אבל יש לנו כל כך... להתפלק, לאבד את זה, להתחרפן, להתארק, ללכת בננות. כן. לבצע מאמץ מינימלי על מנת להשיג קראנץ' בטעם החלב של הקונפלקס. לא, זה לא יאבד את הראש. להבין מדוע די פאק שמים גרגרי אורז במלחייה. לייבש את המלח. ליהנות מהסטוריה 805 שאתה רואה מההופעה של רביד ויטונה. אוי, אתה... אכלתם טרס, אכלתם. נכון, נכון, נכון. ההולוגרמה מתחממת. לפתוח קלוז פרנדס באינסטגרם כגבר. לא, אוקיי. להבין אפילו פעם אחת מברושור של פיצריה ששמו לך בדואר. אני לא יודע אם עשיתי זה אי פעם, זה באמת לא בטרות. איש לא עשה את זה. ברור, ברור, ברור. אני מסכים איתך... ואתה תכבד אותי כהולוגרמה. אני אכבד, אבל יש לי פה עוד כל כך הרבה נושאים שחשוב לשמוע. חדשנות. טכנולוגיה. לא! דיקור סיני. למה זה מפתיע אותי כל פעם? דיקור בולגרי. מה זה? ג'סיקה בייל, קריסטיאן בייל, קריס המרסוורף. קריס המרסוורף. להחליף ספוגים. איך נורד? וואי, חבל, היה לי כל כך הרבה שאלות. מה זה? מה קרה פה עכשיו? למה אני לא יודע לשאול את השאלות הנכונות מיד על ההתחלה? אני כל כך כועס.